היי, שלום לכולם, לי קוראים דרור, ואנחנו נלמד היום את הנושא של וורד. נדבר על העתקת טקסט. בואו נרשום מספר משפטים. שלום לכולם, אנחנו לומדים מחשבים. בדרך כלל הטקסטים שאנחנו מקבלים, יש לנו אפשרות לבצע עריכה של גופן על הכתוב. אז בואו נזכיר לעצמנו מה מבקשים מאיתנו. מבקשים מאיתנו בשלב הראשון להעתיק את המכתב כפי שהוא. אז נאמר העתקנו, וכאן נתחיל לדבר על צורות הגופן שקיימות אצלנו. כאן אני רואה שיש לי B, זה מודגש, קו נטוי, המילה נטויה, קו מתחת, פה אפשר להגדיל את הכתוב, ויש לנו פה משפט. במידה ואני מעוניין לשנות את הצבע, בואו נשנה את הצבע, אני מסמן. כל דבר מסמנים בוורד, ולאחר מכן אני משנה את צבע הגופן. והנה הצבע הגופן השתנה. ישנם מקרים שבהם יבקשו, ואם יבקשו, לבצע קו כפול מתחת. טוב, בואו נסמן, נשים את הכל בכחול. כאן, בחלק של היו, יש לי, ברגע שנוחץ פה על לשונית, יש לי אפשרות ללחוץ על קו כפול. והנה, רשמתי את המילה עם שני קווים מתחת. יש לנו אפשרות לשנות פה את סוג הכתב. לא להתייאש, פשוט לכתוב, ללחוץ פה על הלשונית ולחפש את סוג הכתב שאותו מבקשים. אם לדוגמה יבקשו מאיתנו כתב גוטמן יד, אז אני בא לפה ומחפש לאט לאט גוטמן יד. לוחץ ויש לי פה את השינוי של הכתב. כאן אמרנו גודל, אוקיי. דבר נוסף שאני רוצה להראות הוא הוספה של תאריך. במידה מבקשים אני אוסיף תאריך שימוקם בצד שמאל. אוקיי, בואו נוריד את הגודל, נקטין, גודל 16. אני רוצה להעמיד פה את התאריך של היום. מה שאני צריך לעשות, לחיצה על הוספה, תאריך ושעה, ובוחר את צורת התאריך שקיימת. היום אנחנו ב-25 לינואר. אני אבחר דווקא את הצורה שכפי שהם מבקשים ממני. כלומר, אם לדוגמה הם יגידו שזה יוצא 10 מרץ 2014, זו התבנית, אני אעבוד לפי אותה תבנית, אבל על התאריך שמופיע היום. לכן לוחץ על הוספה, תאריך ושעה, ובואו נראה את התבנית שתראה כמו זה. טוב. ואישור. אז פה זה 2014 וזה 14, אז אפשר גם, הנה, 14. את התאריך הזה, אני אעמיד אותו בצד שמאל, על ידי לחיצה כאן, אמצע, ימין וכו'. דבר נוסף שאני רוצה להראות הוא את מרווח בין שורות. אני לוחץ כאן ואני יכול לקבוע את המרווח אותו אני רוצה. כאן יש לי אפשרות למלא את הפסקה בצבע שאותה אני רוצה. עדיין לא נתקלתי בדרישה כזו, אבל ייתכן. בהוספה ישנו מצב שיבקשו מאיתנו להוסיף אוסף, מאוסף התמונות, תמונה לפי נושא. דוגמה, אני רוצה להוסיף פה את התמונה כדור ולשים את הכדור פה. אני אלחץ וארשום כדור, Enter או בצה, ויש לי פה כל מיני סוגים של כדורים. בואו ניקח כדורגל, לחיצה, והיכן שהאחבר נמצא, שם אני יכול להוסיף את התמונה.
כדי להזיז את התמונה, שימו לב, יש לי פה כל מיני אפקטים, אני יכול לעשות את זה עם צל, בלי צל, כדי להניח את התמונה במקביל למילה תאריך, או במקביל לכותרת, למילה שלום לכולם, אני לוחץ שני קליקים שמאליים על הכדור, מגיע לכאן, לכיוון הכלב, לוחץ צמוד, ומעמיד אותו איפה שנראה לי, נקטין, שימו לב, ואני יכול לשחק איתו איפה שאני רוצה.